תנועת המטוטלת של הפוליטיקה המערבית בפעולה. איתנו שניים, צבי מזאל, שגריר ישראל לשעבר בשוודיה, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ודניאל, כתבת החוץ של ערוץ 20, יפתח איתך, באמת, כרוניקה, כמה קיבלו, מה ציפו, מי הם? אז ככה, הבחירות בשוודיה נערכו ביום ראשון, ובעצם הן מובילות את שוודיה כרגע לאיזשהו סוג של קיפאון פוליטי, למשבר. תיקו כמעט מוחלט בין הגושים, כאשר אף צד לא ברור כרגע כיצד יוכל להקים ממשלה. מה זה הגושים, ימין ושמאל? ימין ושמאל, השמאל זה הסוציאל דמוקרטים, כשלצידם מפלגות טיפה יותר קיצוניות, מפלגות הירוקים וכו', והימין, מפלגות ימין, מה שנקרא מתונות ומפלגות מרכז. זה מדובר, נראה לי ב-40.6% מול 40.3%. משהו כזה, גם התוצאות הסופיות עוד לא הגיעו, אבל שם בערך זה עומד. חשוב לציין שבבחירות האלה עיני האיחוד האירופי היו נשואות לשוודיה מחשש או מציפייה להתחזקות של מה שנקרא שם הימין הקיצוני. שזוכה ל-17.6, כלומר כמעט 18% מהקולות. כמה זה העלייה שלו מהבחירות הקודמות? כ-5% מהבחירות הקודמות. בדיוק, השוודים הדמוקרטיים, מפלגה לאומנית. חשבו שהיא תהיה יותר חזקה, שהיא יזכה ביותר? היו סקרים שאפילו צפו לה להיות המפלגה הגדולה ביותר בפרלמנט. זאת אומרת שעבורם יכול להיות שמדובר בקצת אכזבה. בכל מקרה זאת תוצאה ששמה אותם במקום מאוד חשוב במפה הפוליטית. למעשה לא ניתן להקים כרגע ממשלה עדיהם. זאת אומרת שהקיפאון הוא בסופו של דבר תלוי גם בזה שלא גוש הימין ולא גוש השמאל. אלא כן, גוש הימין יכול להחליט שהוא מוכן שהשמאל יקים ממשלה, והוא ייתן לה תמיכה מאחורי, העיקר לא להכניס את הימין מימינו. זה יכול להיות, אבל כמו שאנחנו רואים גם במקומות אחרים, הימין כרגע מסרב להיות מזוהה עם מה שהם רואים שם כימין קיצוני, והמפלגות שם... עם שורשים, אני מבין, צבאית, שורשים נאו-נאצים, חלק מהאנשים, למרות שהמנהיג שם... היא הוקמה ב-1990 פלוס מינוס כזה, על בסיס של אהדה לנאצים, צעירים אוהדי נאצים. צריך לזכור שבזמן מלחמת העולם השנייה הייתה אהדה גדולה מאוד לנאצים. שוודית הניטרלית הייתה אהדה גדולה מאוד, ואלפים של שוודים צעירים התכנסו לצבא הגרמני. כן, אבל אז היה שינוי. נדמה לי שהיה צריך להגיד בהגינות, שהיה שינוי במפלגה הזאת. אחרי זה הם התחילו, כמו שאתה אומר, אחרי זה נכנסו מנהיגים חדשים, זה לא בדיוק המצב. ג'ימי אוקסון טוען, הוא כנראה שהוא בחלקו צודק, שהוא הוציא די הרבה גורמים כאלו, אבל אנחנו לא יודעים כמה נשארו, אנחנו לא מכירים כל אחד לחוד. מצד שני, אני לא מאמין, אני אישית, עד כמה שאני מכיר את המפלגה הזאת ואחרות באוסטריה וכולי, זה לא בדיוק מפלגות נאציות פשיסטיות של אז, זה סיפור אחר לגמרי. אבל הם מעידות על משהו אחר, בוא ננתח את זה צבי. בעצם מה שקורה באירופה וגם בארצות הברית, זה תנועת המטוטלת. אחרי ששוודיה הייתה סמן, אנחנו מדברים על מדינות סקנדינביה, מודל סוציאל דמוקרטי, מדיניות הגירה נדיבה מאוד, תנועת המטוטלת לוקחת, בעקבות, איך אנחנו יכולים לדבר גם, מקרה הפכה לסטוקהולם בירת האונס האירופאית וכו', המטוטלת זזה מאוד מאוד ימינה, זו תגובה. אבל זה, תשמע, כלכלה עדיין טובה שם, עדיין טובה. זה אחת הסיבות שהשוודים בסופו של דבר, כשהם עמדו בקלפי, והיו צריכים לבחור נייר, פתק, הם הלכו יותר לסוציאל דמוקרטיה, הרבה פחות מאשר הם קיוו, אבל זה מה שמנע מהם, להצביע בהמוניהם, כי בהתחלה הם היו תחת הלחץ של האימיגרציה, של ההגירה, כן? היו מקרי אונס קשים, רק ב-15 באוגוסט, זמן קצר לפני הבחירות, שרפו שם מאות מכוניות, צעירים מוסלמים, כן? כל זה... היה לגבי הסוציאל דמוקרטים אסון, אסון. והנה פתאום, בימים האחרונים זה משתנה. מ-24% היא נופלת ל-18%, זה מה שהיא קיבלה, כן? מספר 3, הסוציאל דמוקרטיה עולה ל-24-25 ויש לה עכשיו 28. עדיין זה נמוך ביחס ל... לעבר, שוודיה הייתה, לא? עדי, השיח משתנה אבל, הם יכולים לדבר כמו שאנחנו מדברים פה באולפן, הם שמים את הדברים על השולחן, הם אומרים יש פה בעיה של אונס ושל אלימות, יש בעיה של מהגרים, או שזה פוליטיקלי קורקט? אז זהו, שלשיח הזה לוקח הרבה זמן להשתנות, ועוד ייקח לו המון זמן להשתנות. אפשר לראות את זה גם בשוודיה וגם בגרמניה, גם בצרפת וכולי. יש יותר מה שנקרא תקשורת אלטרנטיבית שמדברת על הדברים האלה, יש יותר פוליטיקאים, אם תראו נאומים של אוקסון שמדבר מאוד בבירור על בעיית האונס, בעיית האלימות. אבל במיינסטרים, בערוץ
זה התקשורת המרכזיים. במיינסטרים התקשורתי ובמיינסטרים הפוליטי, חשוב להגיד, גם כשמראיינים את הפוליטיקאים, הם מאוד מתנערים, מסרבים להתעמת עם הסטטיסטיקה לא מדווחת, המשטרה השוודית לא מדווחת סטטיסטיקה של כמה מקרי אונס הם מקומיים, כמה זה מאגרים וכולי. אבל נראה לי שאנחנו נוגעים, מה ישראל צריכה לתראה? עריכת הטענות, אומרים, הנה, באה המפלגה, אגב, המפלגה הזאת, הדמוקרטים הצעירים, השוודים הדמוקרטים, תומכים בעברת השגרירות, שוודיה לירושלים, אני מניח שיותר... אם ניתן להם את השלטון, יש להניח שהם יקיימו יחסים טובים איתנו. כן. ללא ספק. אבל איך אנחנו צריכים להתנהל? רגע, ג'ימי אוקסון ניהל לפחות שני דיונים גדולים בפרלמנט השוודי, שבו הוא תקף קשות את מרגוט וולסטרם, שרת החוץ, כן, על מה שהיא אמרה לנגדנו ועל הדברים האלו, והודיע פירוש שהוא יתמוך בישראל בכל מצב וכו' וכו'. אבל זה לא עומד לקרות. זה לא עומד לקרות זאת הבעיה. אבל צבי, עכשיו, אבל צבי, כן. לעתיד, אתה דיפלומט. אתה גם אדם מוקם במדינת ישראל. האם נכון לומר שחלק מהביקורת פה בישראל על המשטרים שנעשים יותר ימניים במזרח אירופה, כן. וגם בסקנדינביה בכלל, נובעת מכך שהיום בישראל יש שלטון ימין, ואנשים לא אוהבים את החיבור שנעשה בין ממשלת ישראל לממשלות האלה, ואז על כל משטר, על אורבן וכולי, ישר אומרים הוא ימני, הוא אנטישמי וכולי וכולי, ולא מסתכלים... ולא מסתכלים על הרווח שישראל לא יכולה להרוויח, נגיד אם מפלגת העבודה הייתה בשלטון. האם אתה מרגיש שהביקורת קצת יותר מהמצב הרגיל? כן, לא, המצב יותר מורכב. אני... מורכב, אהבתי את זה. עברתי על הסיפור הזה. מאיפה מגיע הסיפור של הימין הקיצוני? בזמנו, בשנות ה-30 ו-40, מפלגה פשיסטית, נאצית, איום ונורא. פתאום הייתה מלחמה, ואז חזרו לשלטון מפלגות ימין, שמאל וכו' וכו'. ואז השמאל שהיה מקושר עם הנאצים והפשיסטים באיטליה, באנגליה, בבלגיה, בנורווגיה, המציא את הפטנט של ימין קיצוני. כל מה שהוא ימין, הוא ימין קיצוני. וכך הוא מרח את כל המערכת הפוליטית. זה התחיל ב-45, 46, 47 באירופה. כי הם התבשו. אגב, מה אתה אומר? שבעצם השמאל האירופאי היה בקשר עם הנאצים? כן, כן. השמאל האירופי, חלקים של השמאל האירופי, כן? היו בקשר עם הנאצים בזמן המלחמה. מיטראן היה פקיד של וישי, הוא מאוד מאוד התגלה בזה. זה הגדול הסוציאליסטים של צרפת. אז כל הסיפור מתחיל אחרי מלחמת העולם השנייה, כאשר השמאל מנסה לדחוק מצות את שיתוף הפעולה, וכל מפלגה ימנית היא ימין קיצוני. לא כל מפלגה ימין קיצוני, מה שהיה לפני שנות ה-30 דבר אחד, היום דבר שני. נכון שיש שם ניאו-נאצים. עכשיו, אתה צריך להבין דבר נוסף. איך... מה קורה בשוודיה? הדל הנאצים הייתה כל כך גדולה אחרי המלחמה, בשנות ה-60 וה-70, עד שיורן, איך קוראים לו יורן פרסון, ראש הממשלה בזמני, הוא היה בזמני, הוא החליט צריך לעצור את זה כי זה מסוכן לשוודיה. הוא הקים מכון ללימוד היסטוריה עכשווית, הפיץ מחקרים ללא סוף, כדי לשפר... רגע, עוד מילה אחת. משפט. ויזם סדרה של 4 ועידות בינלאומיות על השואה, שבהם השתתף גם, כן, גם ברק. פירושו של דבר שהוא ידע, הוא ידע שבמה מדובר, אבל זה לא הצליח. והצליח חלקית עד שבאה האימיגרציה המוסלמית. ואני כבר ראיתי אז וראיתי מה שקורה, איך שהם מתחנפים למוסלמים. אנחנו בוודאי זוכרים מה שקרה לך עם אותו ישראלי, לא רוצה להגיד, כמעט רוצה להגיד, כן, שעשה את המיצג על הרוצחת המתועבת. אבל להגיד, נכון, הוא צודק, אתה יודע, הוא הביא פה, הוא הפתיע. הביא פה זה, אבל צריך להגיד.